ראש הממשלה נתניהו פנה אתמול לציבור, לא במסיבת עיתונאים, לא בשידור חי, אלא בהצהרה מוקלטת מראש, כדי להימנע משאלות, למרות ששאלה אחת ריחפה באוויר לכל אורך דבריו, What the fuck? אחרי האסון הנורא בתולדות ישראל שהבאת עלינו במשמרת שלך, למה להזזל אתה עדיין מעז להגיד? ההתעקשות שלי היא שמנה במשך שנים הקמת מדינה פלסטינית שהייתה מהווה סכנה קיומית לישראל. סכנה קיומית לישראל? Well, it takes one to no one. או כדי שגם סמוטריץ' יבין, המריח הוא המסריח. כי מה שנתניהו בחר לא להזכיר בהצהרה המוקלטת הזאת, זה שכדי למנוע הקמת מדינה פלסטינית על ידי הרשות הפלסטינית, הוא חיזק את חמאס והביא עלינו את טבח 7 באוקטובר. אבל נתניהו למד את הלקח. הוא לא ייתן יותר לאף אויב לאיים עלינו, בטח לא לאויב הכי גדול, בני גנץ. אני לא אתפשר על שליטה ביטחונית ישראלית מלאה על כל השטח ממערב לירדן. וכל עוד אני ראש הממשלה, אמשיך לעמוד עליה בתקיפות. אם למישהו יש עמדה אחרת, שיגלה מנהיגות ויגיד את עמדתו ביושר לאזרחי ישראל. דוחות מודיעין אתה לא קורא, אבל סקרים כן, אני מבין. זאת הסיסמה עכשיו נגד גנץ. רק נתניהו ימנע שתי מדינות, והוא באמת בחצי הדרך. מדינה אחת, ישראל, הוא כבר כמעט מנע לגמרי. ובין כל השקרים והספינים והפוליטיקה בזמן מלחמה, היה רגע אחד בהצהרה המצולמת הזאת אתמול, שמשך את תשומת ליבי. התנאים שמעמיד החמאס מחדדים אמת פשוטה. אין תחליף לניצחון. רק ניצחון מוחלט יבטיח את חיסול החמאס והחזרת כל חטופינו. את הדברים האלה אמרתי לנשיא ביידן. ראיתם? ראיתם את הקפיצה הזאת? אחרי המילה חטופינו? תסתכלו שוב. חיסול החמאס והחזרת כל חטופינו. את הדברים האלה אמרתי לנשיא ביידן. מה זה? מה קרה שם? נתניהו צילם סרטון קצר באורך 2.5 דקות, שבו הוא קורא נאום שהוא בעצמו כתב, או לפחות אישר, בלי שאלות, בלי הפתעות, ועדיין החליט לחתוך חלק ממנו החוצה. מה היה שם? מה נחתך החוצה מהסרטון הזה? מצטרף אלינו פרשננו הפוליטי אמיר גליקמן. ערב טוב, אמיר. ערב טוב, ליאור. אמיר, מה קרה שם באמצע הנאום שהיה צריך לחתוך בעריכה? קשה לדעת בוודאות. המקורות שלי מעריכים שנתניהו פשוט לא הצליח להתאפק. הוא נקרא מצחוק, אז הורידו את זה. עם מה הוא צחק? מהבדיחה. חיסול החמאס. זאת הייתה בדיחה? מה האופציה השנייה, שזה היה ברצינות? מאז 2009 נתניהו מבטיח לחסל את חמאס. במקום זה רק אפשר להם לקבל מיליארדי דולרים. יש כאן הכל, יור. אירוניה, נונסנס, הומור שחור. לא פלא שנתניהו צחק. ונאלצו לחתוך את הצחוק החוצה. זה לא זמן לצחוק אחרי שחמאס הרג לנו 1400 איש. אז זה מה שהמקורות שלך אומרים שנתניהו צחק? חלק אומרים שהייתה בעיה בטקסט. הרי הקפיצה היא ממש לפני המשפט, את הדברים האלה אמרתי לנשיא ביידן. אוקיי. אז אולי לפני המשפט, את הדברים האלה אמרתי לנשיא ביידן, מישהו בטעות כתב את הדברים שנתניהו באמת אמר לנשיא ביידן. זה פדיח עוד אם זה היה נכנס. למה? איזה דברים הוא אמר לנשיא ביידן? כל מיני דברים על קמח לפלסטינים, אסור שבן גביר ישמע על זה, יש לו אלרגיה לגלוטן ולפלסטינים. או שהוא דיבר עם ביידן על נסיגה של כוחות צהל מעזה, אסור שהבוחרים של ביבי ישמעו על זה. הם לא צריכים לשמוע, הם רואים את זה קורה בשטח. לא, הם רואים ערוץ 14. שם הרמטכ"ל יעקב ברדוגו כבר בביירות מנגב חומוס מהפובק של נסראללה. תגיד, אמיר, יכול להיות שאנחנו מחמירים עם נתניהו? יכול להיות שהקפיצה בסרטון היא סתם בגלל עניינים טכניים? יכול להיות. אולי נגמר הזיכרון במצלמה. אם זה נתן אשל צילם, די הגיוני שהוא מלא. היה שבוע קיצי בלשכה. אני רוצה לקוות שזאת לא הסיבה. אז אולי הייתה בעיה בסאונד. שמו ברקע את הרעשים של הקראנץ'. איזה קראנץ'? ביבי טינף על גנץ, אז אני מניח שמירי רגב שלפה איזו שקית של נאצ'וס, או שאולי שמו ברקע אזעקות, זה בטח הרס את הטייק. לא ירו רקטות על ירושלים השבוע. לא רקטות, אזעקת שרה. משפחות החטופים עשו לה רעש נורא בצהריים. למרות שהיא אמרה להם שגם היא איבדה פעם מזוודת כביסה ביתרו. אז היא יודעת איך הם מרגישים. באמת טרגדיה. אז סגרנו על בעיית סאונד. סגרנו. או בעיית איפור. יכול להיות שנמרחה לו הפודרה מהדמעות. הוא בכה? ברור, גם הוא בן אדם, גם לו יש רגשות. לאבד כל כך הרבה בזמן כל כך קצר, ליאור, מדובר פה בכמעט 20 מנדטים. אתה יודע איך זה, בני גנץ תמיד לוקח את הטובים ביותר. כן, זה דווקא יכול להיות. תגיד, אמיר, אולי מה שבלבל אותו זה דווקא השטויות שהוא אמר בסרטון הזה? אולי אפילו הוא כבר לא מאמין לעצמו? איך הוא מעז לעמוד שם ולדבר על זה שהוא לא יתפשר, ושרק הוא יגן על ישראל? איך זה נראה לו הגיוני בכלל שהוא ימשיך להיות ראש הממשלה אחרי מה שקרה בגללו בשבעה באוקטובר? מתי? בשבעה באוקטובר. אני לא... תזכיר לי? 1,200 נרצחים? 240 חטופים? יישובים שלמים? הרוסים? זה המתקפה של חמאס. כן, זה. כן, אין את זה בסוף, זה ירד בעריכה. מה? מה זאת אומרת?
נתניהו חתך את זה החוצה. הוא לקח עד 6 באוקטובר, עשה קאט, הוציא את מה שלא עבד, וחיבר ישר ל8. שמים לב? ראו את הקפיצה? כן, ראו את הקפיצה. לא, בסדר, אתה איש מקצוע, אבל הקהל, הקהל שם לב? כן, הקהל שם לב. כלומר, הרוב שמו לב. נשארו לו עוד 16 מנדטים של מעריצים. כן, אני מכיר אותם, הם מאמינים לכל מה שהם רואים. הם אפילו לא שמו לב שטלי גוטליב היא דמות שהוסיפו באנימציה. אמיר? טלי גוטליב אמיתית? לא, אני לא חושב. תודה רבה לך, אמיר גליקמן. אני באמת לא חושב. ליאור, תגיד לי שהיא לא אמיתית. תודה רבה לך. ליאור. תודה רבה לך, אמיר גליקמן.